עד מתי תתעקש? שאלה נכדתי הבכורה. עד שתיבש הבאר, עניתי לה. כבר לא נשארו מילים במילון, סבא. השתמשת בכולן. אין דבר, חמודה. נמציא חדשות. כבר הזכרת את כולם. לא שכחת אף אחד. לא נכדתי. עוד לא הזכרתי את הרשלה ומוישלה, שיינדלה ורוחלה, ילדים שלא נולדו ולא יוולדו לעולם. ומה אחר כך? אבוא חשבון עם צבא השמיים. אומר לשמש, אני מאשים, על שזרחה בעת ההיא. לירח שלא עבר לפלנטה אחרת. לכוכבים שלא נשרפו.